ערב טוב קהל נכבד, ערב טוב לכולם. אני מאוד שמח לברך אתכם כאן בקונצרט החורף של הקונסרבטוריון כפר יונה, קונצרט שמוקדש לחנוכה כמובן. על הבמה מתארחת אצלנו התזמורת הסימפונית אשדוד. והמקהלה הייצוגית של הקונסרבטוריון, מקהלת תמוז. בניהולם המוזיקלי של שרון רם, של המנצחת שרון רם. והמלחין והמלווה בפסנתר רני גולן. ועכשיו אני מזמין את המנצח, מרק וולך. אני מתכבד לברך את מר יגאל סתיו, יושב ראש הנהלת המתנס, לברך. אנחנו נעשה את זה קצר, כי הילדים כבר פה מוכנים ובטח מתרגשים. חג חנוכה זה חג מאוד מיוחד, זה חג שאנחנו אוהבים, חג שאנחנו מדליקים נרות, אוכלים סופגניות. זה חג שיש הרבה מאוד זמן לפעילויות עם הילדים. המתנס שוקד לנצל את החגים האלו ולנסות לעשות דברים נוספים כדי להשאיר את כל הרפרטואר ואת כל החוויה המוזיקלית עם הילדים. אנחנו זוכים כאן, אני חושב, לערב מרגש במיוחד שבו אנחנו עושים שילוב בין ילדי כפר יונה לבין התזמורת הנהדרת של אשדוד. זה לא פעם ראשונה שאנחנו מקבלים את התזמורת הנהדרת הזאת ובשיתופי הפעולה איתנו, ורציתי רק לומר שהתוספות האלו שהילדים חווים, ההתנסויות עם המקהלות המצוינות ועם התזמורות המצוינות, זה הופך את המתנס למקום אחר. זה בנוסף לכל השיעורים הרגילים שהמתנס נותן, ואני חושב שעל זה מגיע למרק בריאה הרחבה שלו, מגיע לו ממש תודה רבה גדולה על כל העשייה הנהדרת. אז בקצרה אני רוצה לברך את כולם בערב מהנה, שנהנה, אני בטוח שנהנה, יצירה מקסימה. תודה רבה. לפני שאנחנו נתחיל את הקונצרט, אני מזמין את עידן טל, תלמיד הקונסרבטוריון, להדליק את נרות החנוכה.
הניגון של חנוכה. ואנחנו נלמד אתכם את הניגון, ואז אתם תשאירו אותו איתנו. מקלה, בבקשה. Yeah.